שלום לכולם, אנחנו נמצאים כאן בבנקוק בבית החולים כמול קוסמטיק הוספיטל, ואנחנו פה עם טלין שביום הרביעי שלה כבר בבית החולים. טלין, איך את מרגישה היום? היי לכולם, אני מרגישה בסדר גמור, מאוד מאוד בסדר, אין כאבים, אין שום דבר זר בשבילי, האחיות פה ממש מטפלות בי מצוין, אני כאילו ממש הכל פה כמו מלכה. לא כמו מלכה, את מלכה. תודה. וזהו, הכל בסדר גמור. כל אישי תמם, עד ליום הרביעי לילי, אני כתיר כתיר מבסוטה, מש חסי ולא בעיית הווג'ע, כל היית הון בעיית נופיה, אני ג'ד כתיר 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 מניח, היית האישי בן אסני על מחל ביג'יני, ומפיש אווג'ע, וכל אישי משי תמם את תמם, פבשקור ארלה על כל אישי, ואינשאללה נלתי ען עריב, אחבקו. אמן. זה היה יום רביעי של טלין, ואנחנו נתראה בהמשך, להתראות, מהסלאמה. ביי. ביי.